יוצא לדרך. סיבוב ט', גביע המדינה, מכבי נתניה מול הפועל אום אל-פחם. נתניה באה תלבוש את הצהובה שחורה הרגילה שלה, תתקוף את שערו של חלילה מימין לשמאל, קיבל כדור חופשי לזכותם של הנתניאתים. צגה עם ההגבהה, דדי בן דיין חופשי, לוקח את זה גבוה, הזדמנות מצוינת ראשונה במשחק לזכותה של נתניה. רפיון בהגנת אום אל-פחם, תראו כמה חופשי דדי בן דיין, והוא יודע לנגוח טוב יותר. הייתי רוצה לראות אותו הרבה יותר רעב, הרבה יותר רע במובן הטוב של המילה, אתה יודע. אז בוא נראה, אולי עכשיו הוא יהיה רע. הנה צגה הולך על ביתה לשער, וזה היה קרוב. הרוע במיטבו. כן. צגה מעביר את הכדור ימינה, זהו גואטה, קיויו ואוקוצ'ה תופסים מקום במרכז. הנה הכנסת הכדור של גואטה, מאבי שם, גם אוקוצ'ה, גם קיויו! וזה הולך החוצה, יופי של התקפה של מכבי נתניה. וזו התקפת כדורגל. מאבי מפעיל שם לחץ על ליאני, מצליח לשמור על הכדור, נשלח שוב לכיוונו של רפי כהן, אין שם עבירה ואין שם כלום. רפי כהן לאברג'יל, מתמודדים היטב עם ההגנה של נתניה, חלוצי אום אל-פחם. תראו את יניב אברג'יל, הוא אוהב את המצבים האלה. עדיין אברג'יל, הנה הביתה שלו, ואיזה שער! יניב אברג'יל, אום אל-פחם 1, מכבי נתניה 0. הלם בקופסה, יניב אברג'יל. אמרתי לך יונתן, רק מבצעים אישיים של אברג'יל, של רפי כהן וקצת צוקול יכולים לעשות משהו מול הגנה של מכבי נתניה. יניב אברג'יל עשה את זה מול שחקנים גדולים בליגת העל, אין שום סיבה שהוא לא יעשה את זה מול שחקני הגנת מכבי נתניה. הפעולה שהוא עשה, העברת הכדור מרגל לרגל, זה אחד הדברים שליוו אותו לאורך כל הקריירה. יש לו את הזריזות ברגליים, את המהירות בפעולות, פשוט תענוג לראות ואיזה משחק כדורגל מתפתח פה. קיויו מקבל את הכדור, הנה הכנסת הכדור של קיויו, צגאי חופשי, וצגאי לא מצליח לכבוש. זאת תהיה קרן לזכותה של מכבי נתניה, שמגיעה לכאן להזדמנות אדירה של צגאי, חופשי לחלוטין, הכדור שלו מהמשקוף החוצה. בוא נראה, נוודא את זה ב100%. בחוץ. אין כאן שער כמובן. חכה, לא בטוח שאתה צודק עדיין, חכה, נשאיר לצופים את ההזדמנות. אוקיי. אז אמרת רוצה את קיויו, שכטר משאיר את זה, זו ההזדמנות של נתניה, דדי בן דיין, והנה השוויון! מכבי נתניה שמה סוף לחגיגות של אום אל-פחם. 8 דקות של כדורגל במחצית השנייה, והאיש הזה, המגן השמאלי, דדי בן דיין, שאתה הצבעת עליו איציק כאיש המפתח של ראובן עטר, עוצר באופן זמני את החגיגות של אום אל-פחם וגורם להנחת רווחה גדולה. בן דיין, שכטר מקבל עכשיו את הכדור, הוא אוהב את המצבים האלה, הנה שכטר, הכדור בקורה, וחלילה לוקח את זה. כמה שטח היה לשכטר, כמה חופשי. זמתה מוצא את שכטר, לא מספיק מדויק. אבס, אברג'יל עושה את התנועה, אין שם נבדל, יניב אברג'יל, האם זה השני של אום אל-פחם? אברג'יל עם הכדור, וזה ברשת, לא יאומן כי יסופר, יניב אברג'יל עם צמד, אום אל-פחם 2, נתניה 1. איציק, אני לא מאמין. גם אני לא נתן, ואתה חייב לשמור על הקול שלך, כי יש לנו עוד לא מעט דקות לשחק כדורגל, זה פשוט מדהים. יניב אברג'יל, שחקן של ליגת העל, ואף אחד לא יכול להגיד לי אחרת. המהירות שלו, הטכניקה שלו, הקור הרוח שלו מול ההגנה של מכבי נתניה, הוא פשוט לבד, משחק לבד בתקפה של אום אל-פחם, ומעלה אותה כמעט לשלב הבא בגביע. אום אל-פחם משום מקום, כמו בחצי הראשון, פשוט משום מקום, חוזרת למשחק. לא יודע איך להסביר את זה. עכשיו זו שוב בן דיין, צגאי, שכטר לבן דיין בתוך הרחבה, אין שם נבדל, הנה ההזדמנות, גלישה גדולה של אבס, ועכשיו הזדמנות גדולה למתפרצת של אום אל-פחם, רק רפי כהן ואברג'יל עכשיו 2 מול 3, גם טרקה מצטרף מהצד השני, אברג'יל מול מרין, אברג'יל עובר את מרין, רפי כהן במרכז, מפספס, הנה טרקה, הכדור שלו בחוץ, שולח את הכדור לכיוונו של שכטר, קיויו ותזמתה במרכז, הנה ההגבהה, חלילה מפספס, זו ההזדמנות של נתניה, דדי בן דיין עם ההחמצה של העונה, לא להאמין, מ4 מטר, השוער על הרצפה, ודדי בן דיין שולח את הכדור הזה לשמיים. תראו ולא תאמינו,
8 שחקנים בצהוב שחור ממתינים להגבהה שלו. הנה ההזדמנות, דדי בן דיין, והנה השוויון הדרמטי של נתניה. לפני דקה הוא החמיץ מול שער ריק, ועכשיו הוא מרגיע שוב את מכבי נתניה וגומר את התקוות, לפחות בינתיים, של אנשי אום אל-פחם. איזה משחק יש לנו פה, איציק, ואם היו לך תוכניות להמשך הערב תבטל אותם. לא נראה לי אם היית שואל אותם שם. בעיטה מרחוק של אברג'יל של דודי ליאני, לא יאומן. 3-2 אום אל-פחם. חברים וחברות, אתם עדים לאחד המשחקים הגדולים בהיסטוריה של הכדורגל הישראלי. אום אל-פחם 3, נתניה 2, דודי ליאני זה השם. יכולים לבוא לידי ביטוי כאן. בינתיים נראה את שכטר שמנסה להסתנן שם לרחבה. הנה ההזדמנות של נתניה, שכטר וקיויו, והנה השוויון של מכבי נתניה. סדרת טעויות בהגנת אום אל-פחם, ופרנסיס קיויו עושה כאן 3-3. נתניה מסרבת לגבוה ומנסה לרמוס את הסינדרלה כל אימת שהיא יכולה. נגמרו לך המילים. מה אפשר עוד להגיד? כלומר, כל פעם שהם יובילו מכבי נתניה יחזרו, אבל איפה היכולת לחזור ולקחת את החזרה הזאת? הנה דדי בן דיין, לא מדייק במסירה שלו, הרחקה אחת לא מספיק טובה, שוב דדי בן דיין ינסה להגיע, עכשיו זה הוצא גיא. גם הוא לא מדייק, ואום אל-פחם יכולה לצאת, והנה, חברים וחברות, עוד לפני סוף 120 הדקות, ולפני תוספת כזו או אחרת, המשחק הזה מסתיים. איציק ידידי, אנחנו עוברים לפנדלים. איזה כיף. איזה כיף. והנה הפנדל הראשון של מכבי נתניה. הנה הבעיטה של מרים, וחלילה עודף. רפי כהן עם הבעיטה, והנה השער הראשון בפנדלים. רפי כהן מדייק. אום אל-פחם 1, נתניה 0. הנה צגאי, והנה השער של מכבי נתניה. הנה אברג'יל לוקח לעצמו מרחק הרצה מאוד גדול. הנה הבעיטה של אברג'יל ושטראובר עודף. הנה הבעיטה של בן דיין וזה בפנים. נתניה חוזרת להוביל כאן. הנה חיהו עם הבעיטה ושטראובר לוקח גם את זה. הנה הבעיטה של מאבי והכדור בקורה והחוצה. מכבי נתניה מפספסת כאן הזדמנות גדולה. האם שטראובר עוצר בפעם השלישית? הנה הבעיטה של טייר ושטראובר לוקח. אתה מבין למה עשו לגעת פעמיים בכדור? ערב אדיר של כדורגל היה לנו כאן בקופסה. אום אל-פחם הובילה לאורך רובו. האם שכטר מביא את נתניה לשלב הבא? כן, מכבי נתניה בשמינית הגמר. איתי שכטר חותם כאן ערב אדיר של כדורגל. לא בטוח אם הצדק נעשה כאן בסיום 120 הדקות והפנדלים, אבל בסופו של דבר מכבי נתניה היא זו שעולה לשמינית הגמר. הפרחים לנתניה על ההפלה, המחמאות וכל המילים הטובות שבעולם לאום אל-פחם. אמרנו לא מעט מילים טובות על אום אל-פחם, כבר לא נשאר הרבה מילים טובות להגיד עליהם. כל מה שנגיד זה בהחלט תופס. המון גאווה הביאו למשחק, כיף גדול לראות את המשחק. מה שיצרו פה אום אל-פחם ומכבי נתניה זה דברים שבשבילם הכדורגל מתקיים. בסך הכל הכדורגל זה היסטוריה של משחקים כאלו והיסטוריה של שחקנים גדולים, וזה מה שהיה לנו פה היום. פשוט ערב אדיר.